אני הרי יש לי שיעורים ביהוד כבר קרוב ל-30 שנה. זה כבר עוד מה 30 שנה. אני התחלתי שם בתור ילד לדבר, לתת שם שיעורים, בגיל 22. ככה. אני ביהוד, הייתי דופק לטוב. אתם יודעים לך, התחלתי שיעורים ביהוד? אני באתי לשם ורבנים אמרו לי, רבנים, מבוגרים, יכולים להיות סבא שלי. אז זה בא לך מה לחפש ביהוד, אתה לא תצליח פה כלום. אמרתי, לאיפה שאתם התייאשתם, שם אני מכין. הייתי דופק דלתות בתור ילד, עם ילדים בבית, דופק דלת, אתה בא לשיעור? לא, לך מפה, זוכרים את הדלת. לאט לאט, עד שהשיעור הזה במשך השנים הגיע למצב של 300-400 איש בשבוע. פיצוץ. ואנשים לא... לא מאמינים! מה רוצה לספר לכם? יום אחד, השיעור הזה כבר היה אחרי זה, אולי זה 15 שנה, הגיע אליי איזה שתי חבר'ה. שלום. יכולים לדבר איתך? מה אתם רוצים? שמע, יש בטלוויזיה תוכנית שנקראת בולדוג. יודע מה זה בולדוג, יודע מה זה בולדרייר, בולדוג. יודע מה דוברמן. טוב, בולדוג, מה זה בולדוג? שמע, זה תוכנית. אנחנו רוצים שאתה נצלם אותך לתוכנית. אמרתי לו, אוקיי. אתה רב מאוד מוכר והצעירים מאוד אוהבים אותך, אבל אנחנו רוצים... אמרתי לו, טוב. אתה מסכים? אמרתי לו, אל תקפוץ, עוד לא מסכים. חכה. יש לי תנאים. אמרתי, מה התנאים? מה, אתה רוצה כסף? אמרתי, אין כסף עכשיו. עזוב את הכסף. אני לא רוצה כסף. אמרתי לו, אני מוכן בתנאי. שזה יהיה בשידור ישיר שאני אשב באולפן. ואתם לא תעשו, תצלמו אותי פה ותחתכו מה שבא לכם. תוציאו דברים מהקשרם, תגידו, הנה הוא אמר ככה. תראה, אני הייתי רוצה, אבל זה בלתי אפשרי, כי הם לא מסכימים. אמרתי לו, רואה שאמרתי. וגם אני לא מסכים. מה, אתה רוצה לעשות ממני צחוק? אין מצב. לא, תשמע, כדאי, וזה יפרסם אותך. אמרתי לו, תגיד, מה לך, זמר? אז זה יפרסם אותי? מה, אתה רוצה שיהיה לי רייטינג? לך הביתה. אני לא רוצה את הפרסומים שלך, אני לא רוצה את הפרסומים. אני עושה לי שיעור תורה. פה אנשים מתחזקים. אני אין לי קשר לליצנים, אמרתי לו. ליצנים? אמרתי לו, ליצנים. מה זה ליצן? מוציא דברים מהקשרם ומשקר את האנשים, עושה צחוק! למה אתה משקר? אתה מסוגל להביא אותי לתוכנית, אני מוכן לשבת מי שאתה רוצה ולעשות ממנו פורפרה, להראות לו שהוא מבלבל את המוח. לבוא ולהקליט אותי ולצלם אותי ולהראות לך כמה בא לך? זה, אני לא מוכן. אמר לי, טוב, סליחה. היו שניים, אחד הלך, השני יצא גבר. כי בדיוק הוא חזר אליי, אמא אומר לי, שלא תגיד לאף אחד שאמרתי לך את זה, אבל תשמע, אתה צודק 100%. אסור לי להגיד לך את זה, אבל אתה צודק 100%, זה מה שהם עושים. אמרתי, לא רוצה שתביא לי את זה. קודם כל, כל הכבוד לך שאתה אמיתי, אבל אני יודע. אני יודע. ליצנים, רבותיי, אוהבים להכחיש עובדות. זו עובדה שלשרה אמנו נולד ילד בגיל 90 ולאברהם נולד בגיל 100. ולקבל כזו עובדה קשה לאנשים. ומה הם שמעו איזה סיפור? תשמע, שרה הייתה אצל אבי מלך. אתם יודעים, אנשים אוהבים לעשות סיפורים. כל דתי שקרה לו איזה משהו, היא הייתה שמה, ובדיוק, כן, אתה שומע, בדיוק, נולד להם בן דוד, אף פעם לא היה, בדיוק עכשיו, אתה מאמין לסיפורים? כן. אברהם הולידים יצחק. וזה מה שכתוב שם. מי מילן לאברהם הניקה בנים שרה. אתם יודעים מה הליצנים האלה עשו? ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. מה זה יום יגמל? יגמל, אומר בתוספות, הג מל. הג, כמה זה הג בגימטריה? אי ועוד גימל? 8, נכון? ביום השמיני עשה ברית מילה, עשתה משתה גדול. מה זה גדול? שכל גדולי הדור היו בו. רבותיי, משתה ענק. כולם באים יושבים שמה, ויש אוכל בלי סוף, ואברהם נמצא שמה, ומה קרה שמה? כולם, מה הם אמרו הליצנים? שימו לב, עוד ליצנים. תחרו את, נו, מה אתם מאמינים להם? מצאו איזה ילד הסופי בשוק, היה בתוך אריזת במבו, בסין, כנראה הוא איזה סיני, ואומרים, וואלה, עושים לנו עוונטה, זה שלנו הילד. מה הם עשו? תשמעו, בשביל לאמת, לראות שזה שקר, שכביכול אין לאברהם בן, לשרה לא ילדה, כל אחת באה לשרה, את יודעת, אין לי כוח להעניק את הילד שתוכל להעניק אותו, הרי את ילדת עכשיו, תבין. מי מילא לאברהם הניקה בנים, לא כתוב בן, כמה בנים נולד לאברהם ושרה? אחד, איך כתוב בנים? בנים, באותו יום הניקה שרה מאות בנים. נעשו, החז"ל אומרים, הדדים שלה כמו נערות, והייתה מניקה את כולה. בואי נה, היא מניקה. אתה לא מאמין, זה בבית הבן שלהם. הנה, אתם משוגעים. כי הם שמעו את זה בעיתונות. ראו את זה בעיתונות, שמעו את זה ברדיו. וואו, אתם יודעים איזה כוח יש לתשקורת?
יש לכם מושג? הולכים לקחת את הדבר הכי אמיתי ולהפוך אותו לשקר. דבר הכי שקר והפוך אותו לאמת. ואנחנו אחריהם כמו צאן לטבח. ליצני הדור. אח שלי, מצאת לך את הרבנים שלך, את מורי הדרך, שיבושם לך. סע! אתה מאמין באנשים האלה? שיבושם לך. עבודה, מי שיש לו קצת מוח בקודקודו יודע שכל התקשורת, התשקורת הזאת, היא מגמתית ואינטרסנטית. מה שבא להם לעלות על הפרק הם יעלו, ומה שלא זה חוסר עניין לציבור. מי מחליט מה חוסר עניין לציבור? הם. מי הם שם? כולם שמאלנים. הם ילחמו במה שנראה להם, והם יצדיקו את מה שנראה להם. הם ילכו בעד הערבים, והם ילחמו בחרדים. הכל מטורף! ואנשים הולכים אחריהם ככה. כמו הסוס שיש לו שתיים כאלה פה ולא רואה בצדדים. לאן אתה דוהר? תגיד לי, אל תהיו כסוס כפרד, אין נבין. מה אתה דוהר? סתכל, שקרנים, רמאים, עובדים על כולכם, ואתם בולעים את השטויות שלהם. מה אתם עושים? רבותיי, אני משתגע. אנשים כאילו נהנים שיעבדו עליהם. מה אתם נהנה? ליצני הדור. וכשבאים גדולי תורה ומדברים, אוטומטית, כי בטלוויזיה לימדו אותך, כי הרבנים האלה. הטמבל הזה שמדבר שם, שמעת מה אמר... אני יודע מה חיים יבין ששום דבר אינו מבין? וואו, חיים יבין! לא יודע אם הוא עוד קיים, לא יודע. יודע שאחד כזה, אני יודע מה, וואו, השלישי, מה זה משנה מי דיבר? בלבולי מוח, מי האנשים האלה? מה עומד מאחרי הראש שלהם? יש להם יראת שמיים? יש להם מידות? הם נדעו פעם ספר מוסר? יש להם... מה מנהיג את החיים שלהם? מלחמת קיום. או תהיה זהב ותדרוס או תידרס. או תדרוס או תידרס, או תנשוך או תיר... הלו, אתה רוצה להצליח, תדרוך על אחרים. איך אמר לי פעם מישהו? פעם מישהו בא לך שהוא אומר לי, כמו דבר, מחילה, אתה מדבר בדברים לא הגיוניים. פה ברחוב זה מלחמת קיום, או שאתה דורס או אתה נדרס. אמרתי לו, זה לא בעשרת הדיברות שלנו. זה לא בעשרת הדיברות, יש לו תגנוב. אמר לי, יום אתה לא גונב, אתה לא יכול להרוויח. זה דיבורים זה? מה, באמת מי שלא גונב לא מרוויח? מי שגונב לא מרוויח. לא תנאב, הרב, זה לא... מה לא? מה, השתנה העולם? לא השתנה כלום. שום דבר לא השתנה. אתה הבן אדם שיתת את הראש שלך כי הלכת אחרי מורה דרך, זה לא מורה דרך. זה סוררי ומורה דרך. זה אנשים רעים וחטאים. אנשים שעושים צחוק מגון קדוש ויקר. הם צוחקים על יום כיפור, והם צוחקים על חג הפסח, והם צוחקים על התפילין ועל ברית המילה. אז מה אתה שומע אותם בכלל? מה אתה מקשיב לבני אדם האלה? הם שונאים את הקדוש ברוך הוא, הם שונאים את התורה, הם שונאים אותך. וזה הכי מצחיק, הם שונאים אותך, ואנשים לא מבינים את זה. לא מבינים את זה. ליצני הדור, רבותיי, וגם עשיו היה ליצן. וגם עשיו היה ליצן ועשה צחוק. צחק מהבכורה, והיבז, עשה ליצנות לדבר קדוש ויקר. רבותיי, כמה אנחנו דומים לו בזה שגם אנחנו לפעמים. מזלזלים במצוות לטובת דברים של העולם הזה. אני לא חושב לשיעור, אבל יש כדורגל. כדורגל. מה אתה עושה? מה אתה שם מול מה, תגיד לי? אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. איך התורה נעלבת? מה אתה מחליט במה? אותי עזב ומקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים אשר להכינו המים. לאן לך? מי זו? מי הוא זה אשר הלך חשכי ואין נוגה לו? מרם מסכת ברכות. מה זה הלך חשכי? עזב את התורה ואין נוגה. נוגה זה אור. אין נוגה לו. לאן אתה עוזב? אתה עוזב את האור ואתה הולך לחושך? יוונים נקבצו עליי. תמיד אחי הרב דניאל היה אומר את זה, כמה זה נכון. אומר התורה בן אדם חילוני. בן אדם לא שומר תורה ומצוות. מדליק נרות חנוכה בבית. ושאר יוונים, יוונים, קבצו עליי. מי זה יוונים קבצו עליי? אתה בעצמך חי כמו יווני. מה היה... המוטו של היוונים. מה הייתה תורתם של היוונים? אתם יודעים מה הייתה? תרבות גוף. ספורט. ספורט זה מילה שלנו. המילה של היוונים היה קוראים לזה ספרטה. אצטדיונים, איפה הגיע? יוון. אתם יודעים איך כותבים יוון? שמתם לב? זה כל הסדרה האחרה, כל העבירות שבעולם. תתחיל ותראה לאן תגיע. שימו לב. תתחיל בקטנה, יוד. לאט לאט, וו. אחרי זה, דון. תוך האדמה נפקע אותך. לאט לאט, אבל בטוח. זה הדרך של הליצנים. הם שואבים אותך, נגעת, נסעת. אף אחד לא התחיל ביום אחד לקחת כמויות של סמים, או כמויות של וודקה. בהתחלה זה ככה, ואחרי זה זה פו, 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 חפש אותו. הוא עלה לעצילות. מה? ככה זה מתחיל. יוון זה תרבות גוף. ספורט,
שרירים, קוביות בבטן, כנפיים, נוצות, ולהתחיל לעוף. זה יוון. זה התרבות שלהם. התרבות שלהם הייתה לסגוד לגוף, ואין אלוקים. כתבו לכם על קרם השור שאין לכם חלק מאלוהי ישראל. זה היה היוונים. על היצנים הגדולים של העולם. ועל הלבנים הנאמר, וחושך על פני תהום, זו תרבות יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל בתורה. והוא שאר יוונים נקבצו עליי. מי זה היוונים שנקבצו עליך? זה הילדים שלך? מה זה? זה, הוא אומר לו, אתה תשחק כדורגל, ואתה תעשה זה, זה המטרה של החיים שלנו. אתה מדליק נרות עכשיו שמסמנים את בית המקדש. שזה בדיוק ההפך הגמור, זה האור. אור זה התורה והחושך זה יוון. יש לך פוטרטה דסתרה, אתה חי בסתירות, אתה אפילו לא שם לב מה אתה עושה. אתה לא שם לב מה אתה עושה. הוא עושה בר מצווה לבן שלו. בר מצווה, תשמעו איך קוראים לזה, בר מצווה, שכאלה שלהם כאן בר, בחוץ בר ובפנים מצווה. אני, מה זה בר מצווה? מה הוא עושה שם? נביא רקדנית בטן. מה נה, היום הבן שלך נכנס לעבודת השם, היום הוא מתקדש, הזוהר הקדוש אומר שזה בר מצווה, עושים שמחה גדולה, ואותו הוא מקבש נשמה קדושה לעבוד את השם, הוא עושה את כל העבירות, מביא זמרת, רוקדים מעורב. בואי נה, מה אתה עושה? זה לא ליצנות, אז מה זה? תראו לעצמכם, רבותיי, אתה הולך לבן אדם הביתה, כמה שלא תהיה חילוני, אבל תשמע, יש גבול. בן אדם בא חילוני, אפילו חילוני, שומע פסח, הנורמלים, אני לא מדבר על אלה שהשתגעו. יושב, עושה ליל הסדר, מישהו אוכל חמץ, אוי ואבוי. איך אתה הולך למישהו, אתה רואה אותו על השולחן, מזמין אותך ליל הסדר, תהיה אפילו חילוני, חילוני. אתה רואה על השולחן, יש לו מצות, והצד השני גם פיתות. אם אתה מפגר, פסח, חמץ. נו, מה קרה לך? אנחנו אומרים את זה בשיר. חמץ ומצה. אתה תקבל את זה? הרי אתה תקוב ותברח משם. תגידו לי אתם, רבותיי, זה לא סתירה גם כן, זה לא חמץ ומצה, בר מצווה, ואתה עושה פה בר עבירה? מה העניין? שמישהו יסביר לי. עזוב, אז אל תעשה בר מצווה, תקרא לזה משהו אחר. תקרא לזה הולדת, תקרא לזה לא יודע מה, תתבלבל את המוח. על מי אתה משקר? אני לא רוצה להבין, כאילו, בואי, מה אתם עושים? אנשים עושים ברית מילה בשבת בבית הכנסת או בר מצווה, בר מצווה והם מצלמים בשבת, חוצפה שלא יכולה לתואר. בתוך עזרת נשים באים עם מצלמה, ואתה אומר להם משהו, מתעצבנים עליך. אני רוצה לראות אתכם, כנסו למסגד של הערבים, תעשו משהו שעשו. ואני אקריא לכם שם. לא, זה לא, אנחנו לא! כי אנחנו צריכים להיות... לא, זה בית השם, פה לא עושים צחוק. חבר'ה, לא שעושים בר מצווה, לא שעושים שטויות. שטויות לא פה, החוצה. אני רוצה לראות שמישהו יעיז לעשות משהו לא תקין בבית משפט. אתה תקבל תביעה שביזוי בית משפט. מה, בית השם זה פחות מה... אתם יודעים שבית משפט בהלכה יש לו, סלחו לי, בהלכה יש לו גדר של מקום של תינופת, שאסור לשים שם מזוזה. להלכה אסור לשים מזוזה בבית מגדל, בית משפט. למה? כי הם שופטים באמת לפי משפט של גויים. אסור לשים שם מזוזות. שומעים? אתה אומר לי, בית השם, שזה בית של השם, אין זה כי אם בית אלוהים זה שער השמיים. מה אתם עושים כאלה שטויות? תגיד אתם רציניים. מה העניין? אני מספר לכם, זה פעם, מי יודע כמה, לפני, לא זוכר כמה שנים זה היה, אולי 15 שנה. רב הכותל, הרב רבינוביץ' כמדומני. הוא בא, רואה שם, ביד הכותל, יש את הצפרדע הגדולה, אתם יודעים, המחולה של האשפה. הוא רואה מפנים עשרות זוגות של תפילין בזבל. תפילין באשפה, ולא אחד. הולך כאן, חרב, מה זה? לא יודעים. אז מישהו אומר לו, שמע הרב, נראה לי, כרגע ראיתי פה איזה בית ספר, הגיעו עם המנהל שלהם, עשו מסיבת בר מצווה כיתתית, נראה לי שזה התפילין שלהם. הלך, חיפש את המצא אותו. אדוני המנהל, מה זה? זה שלכם? כן. כן. מה כבר? אבל זה עוזב. אבל מה זאת אומרת? גמרנו את הטקס. שמו תפילין, הצטלמו ליד הכותל, וזהו, זרקנו. הבנת? התפילין זה להצטלם. ליד הכותל, נגמר, נגמר לפח. חד פעמי. מה אני אגיד לכם? כמה שיקרו אותנו וכמה שיקרו אותנו ולאן הובילו את העם הזה? לאן? מכוח הליצנות. ליצנות, רבותיי, אל תחשבו שליצנות זה אחד שמספר בדיחה. לא. ליצנות זה לוקח משהו רציני ועושה ממנו צחוק. ולאו דווקא אפילו שאני צוחק. נו, באמת, זה ליצנות. נראה לך, לא, עזב אותך, בחיית דין, זה ליצנות. מה זה שליצנות צריך לעשות? לא. ליצנות יכולה לעבור בשיא הרצינות, וזה ליצנות. תחו דוגמה. הגיעו לארץ ישראל, מתימן.
מפרס, ממרוקו, מאלג'יר, מטוניס, מעיראק, מאיפה לא? כל קצוות תבל הגיעו לארץ ישראל. איך תימני הגיע לארץ? קודש קודשי. מה עשו? התייחסו לקיבוצים. מה אמרו להם? חבר'ה, מה, איפה התורה, איפה זה? אומרים, לא פה זה ארץ ישראל, נראה לכם שפה צריך קיימת זבות? פה עצם הקדושה שאתם בארץ לא צריך כלום. לא צריך שמור שבת, לא כלום. ליצנות. נראה לכם, זה דברים של פעם, זה ישן, כבר אנחנו נאורים, אנחנו מתקדמים, זה... עפר לפיהם, מה אתם עשיתם? והם הצליחו במבחן התוצאה, תגידו לי אתם. באמת נהיה פה דור מיוחד, מסודר, אחרי הקיבוצים האלה, באמת גדל פה דור מצליח. איזה גירושים, כמה בתוך, כמה נמצאים בכלא. איך נראים הבחורים ברחובות, איך נראות הבנות, כמה התאבדויות, כמה הפלות, כמה... מה זה, מה הולך כאן? לתורף. לכאורה, צריך להיות הכי טוב. בואי, נהל חוקים, אין כללים, אני עושה מה בא לי, מתי שבא לי, ואיך שבא לי. אני הולך לים מתי שאני רוצה, שבת, לא שבת, כיפור, מה, מה אין כלום? אדון לגורלו. חילוני. מה זה חילוני? בתרגום אנגלוס, חילוני, זר. אני זר, אני לא קשור למערכת. חופשי, אני חופשי מן המצוות. זה שיר, זה בתוך התקווה, אתם מבינים? התקווה שלנו. ליצנים, מה עושה הליצן? לוקח משהו הכי רציני ועושה ממנו צחוק, ומשהו הכי שטות עושה ממנו רציני. מה הכי שטות? שירת התקווה. זה כתוב בהלכה, זה שולחן ערוך, זה גמרא, זה בתורה. לא. המציאו איזה קשקוש וקראו לזה תקווה. כל עוד בלב, אנשים שומעים את זה, עומדים דום. מה זה זה? מה זה עושה? אני סיפרתי לכם, פעם אני הייתי ילד בן, אולי בן 10. בן 10, ילד! אני לא אשכח את התמונה הזאת בחיים שלי. והייתי עם ההורים שלי בחתונה של דודים חילונים. הייתה שם איזה אחת, אני לא אשכח את המראה שלה עד היום, הייתה נראית כמו חומת ברלין. בתה הייתה משהו כזה גודל. והיה, שמו את שירת התקווה שם. אז אני ישבתי, וכולם עומדים, ואני לא מבין למה הם עומדים. היא ניגשה אליי באיזה מבט חמור. אתה לא מתבייש! הבנתי, מה עשיתי? ילד קטן, רעדתי, אמא, תראה איזה גודל, זאת מורידה עליי את הכף, ואתה שתקע עליי כפיך, השם ירחם. ומה עשיתי? זה התקווה שלך! תעמוד מיד! התקווה שלי זה מנגינה? לא. לא הבנתי מה היא רוצה ממני. היא באה לילד בן 10. אם אני אצעק על מישהו שיעמוד בקדיש, ואני בחיים לא אעשה את זה, הרי כולם יקפצו עליי. וכשהיא צעקה לה, כולם הסתכלו באיזה הערצה שאיך היא זוכה ככה לחזק את הדור הצעיר. מה אני אגיד לכם? שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. זה ליצנים. זה ליצנים. לוקחים דברים הכי קדושים ויקרים לעם ישראל ורומסים אותם ברגל גסה ובמצאות שלהם, בקשקושים שלהם. אתם בלבלים את המוח. מה אתם בלבלים את השכל? מה אתם עובדים על עם ישראל? תחזירו אותם למקורות שלהם. אתם הרסתם פה כל חלקה טובה. אתם יודעים איך עם ישראל פורח כשהוא לומד תורה? אתם יודעים, אתם רואים בעלי תשובה, אתם רואים איך הם פורחים. אתם רואים איזה בתים, רבותיי, יש לי תלמידים. יש פה את הרב וקסלר, שהוא הראש הכולל שישב עם האברכים. אז, והחבר'ה שלי פה, שחזרו בתשובה, בעבר שלהם הם לא היו כאלה חמודים. מה אתה מסתכל, אה? אתה רע, כולם כאלה, אם אתה מדבר איתו, יש לו ציר הידראולי בראש, אתה מדבר איתו שחקה. תראים את אלה? או-או. אז הוא אומר לי, ואני זוכר איך הם הגיעו, אני יודע מה הם היו. אז הוא אומר לי, הרב, הם נראים כאילו חרדים מבית, אברכי משי. אמרתי לו, יש לך מזל שאתה רואה אותם במצב של המשי, ולא ראית אותם במצב של הנייר לטש. אם היית רואה אותם בעבר, היית מבין שאנשים עוברים את הכביש כשהם רואים אותם. אתם יודעים מה אני עברתי עם הבחורים האלה? רק השם יודע, מלחמות. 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 אתם לא מבינים איזה מלחמות. מלחמות. הרב, אני הולך, אני קורא אותו, אני זה, אני פה, אני שם, אני עוזב את הישיבה, אני לא מסוגל, יש לי בלבול. אתם לא מבינים. רק השם יודע מה, אני איזה פדגוג, ומה אני עברתי פה. כל אחד שתצביע עליו, זה עוד, אני יכול לכתוב עליו ספר. ספר. ממש ככה.
מי עשה את זה? זה הצבא שלך. רבותיי, תארו לעצמכם שכל אותם אנשים שזורקים היום בכלא על תקיפות ועל רצח ועל אונס ועל סמים ועל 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 הכל השם הכל אנחנו לומדים לה. ועל כל אלה רבותיי היו לומדים בישיבות. היה את כל בני הנוער המרוסקים האלה. אתם יודעים את מי צריך לשים בכלא? לא את הילדים האלה. את אלה שהוציאו אותם מתלמודי התורה, את אלה שהוציאו אותם ושמו אותם בקיבוצים, מה הם צריכים להיות בקיבוצים? אתם הרסתם אותם. כי מה יעשה הנער ולא יחטא עם רחוב כזה? עם המכשירים האלה שנתתם להם בידיים, אותם אייפונים שמגיעים לכל הזוהמה של העולם הזה. עם אותם סרטים נוראים שיש בטלוויזיה, היום טלוויזיה זה כבר נהיה לחסידים ואנשי מעשה. היום זה כבר, באינטרנט, ליגה אחרת, אתה יכול לחדור לכל מיני, אתה יכול לגלוש לכל מיני אתרים, די באתרי עדן ודי בכל אתר ואתר, אתה יכול לגלוש, להגיע לכל הגיהנום של העולם, בשנייה אחת. אתה גטו, ואתה בגיהנום. מה יעשה ילד הולך, אתה תגידו לי. אתמול, שבו סיפור מזעזע. אתמול מתקשר אליי מישהו, אומר לי הרב, הילדים שלי לומדים בבית ספר דתי. ילדים טובים, ילדים שקטים, ילדים מדהימים, יראת שמיים, דרך ארץ. נפגשו עם בני דודים שלהם. הם חוזרים הביתה והם שואלים את אשתי, אמא, הם סיפרו לנו שככה עושים ילדים, זה נכון? סכינה, עם תל לבנה, לא יודע מה היא תגיד להם. אומר לי הרב, אני הולך עכשיו לדבר בבית עם הילדים, מה אני הולך להגיד להם? שמעת מה הם מדברים, ילדים בגיל 8-9? זה מה יש? אתם יודעים איזה פצצה זה לתוך מוח של ילד? אתם יודעים איזה מסכן ילד שגודל עם מוח טמא וכולם מחפש רק נשים? אתם יודעים איזה כיף זה לראות ילד שעד גיל 20 לא יודע כלום מהחיים שלו, כולו קדושה וטהרה? הוא לא יודע מה זה נשים, הוא לא יודע מה זה חשיש, הוא לא יודע מה זה בקשיש, הוא לא יודע כלום. חוץ מלימוד תורה ויראת שמיים ואהבת השם ותפילה ודבקות, זהו זה. בואי נע, זה חי בגן עדן. אתה רואה אותו מתחתן, אתה רואה אור, אתה רואה... ראיתם פעם? אתה רואה, זה מלאך. אתה רואה את ההוא בגיל 13? זה היה ליד ליצני הדור, היו המורים שלו, וזה היה ליד גדולי הדור. אני רוצה לעשות הבדלים עכשיו. ראו מה בין בני לבין חני, תעשה את ההבדלים. מצא את ההבדלים. תראה את הבנים של יעקב, תראה את הבנים של עשיו. הבנים של יעקב כולם קדושי עליון ובני עשיו, האלוף. אלוף תימן, אלוף מבצר, אלוף געתם, אלוף תימנה, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חלבה, אלוף עמבה, כולם אלופים. ומה יצא מהם? קדחת. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. ומה נהיה מיעקב אביו? תסתכל מה הבנים שלו. תראה איזה שבטי יהדות לישראל. תסתכל. תסתכל, הוא יצא מעם ישראל, הוא יצא מעשיו. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. ובית עשיו קש. הרבה קש, אה? הרבה קש. ניצוץ אחד, שורף את הכל, לא מה שאומר אנחנו. לא צריך את המדע. רבותיי שנבין, מי שהולך אחרי ליצנים, סופו יהיה כמו דבר. מי שהולך אחרי מורה דרך אמיתיים, עשיו זה תלוצץ. עשיו היה ליצן, כי זה דרכם של רשעים, כי אבא שלו דתי. מה זה דתי? גדול דור. אח שלו גדול דור, סבא שלו גדול דור, ענקי רוח, אבות הקדושים. והוא צריך להילחם עם המצפון שלו, אז מה התרופה הכי טובה למצפון? אתם יודעים מה היא? ליצנות. בוא נעשה מזה צחוק וזה יעבור. בוא נבטל את כל הדברים האלה ו... אתה רציני, אתה מאמין בזה? מה זה האח הזה? מה, לא הבנתי. אחד להגיד חשמל, שים את היד, מה אה? אתה רוצה להתפחם? מה אה? מה, אפשר להכחיש עובדות עם אה? אני לא מבין. יודעים כמה פעמים אנשים תותחים, רציניים, שביקשו בטלוויזיה לעשות עימות. עם מי שאתה רוצה, הרב זמיר כהן, הרב נוי גרשב, הרב אהרון לוי. תותחים שאני אומר לכם, לא הם משאירים להם מהם אבק כאן. ישבו, ידברו איתם, עשו מהם פורפרות. הם לא מסכימים. למה אתה לא מסכים? בוא, אחד על אחד, בשידור השני. לא, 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 רק בשידור חוזר. לא בחי. למה לא בחי? כי אתה רוצה לעשות זה מת. לחתוך איפה שאתה רוצה. אף אחד לא מסכים. אף אחד לא מסכים הולכת להתראיין בלי שזה בשידור חי. למה? כי הם מפחדים. כי באמת, אין לה רגיזה במציאות. ואנשים הסתכלו ובואי נה, חד ושלום, באו מנהל השם ירחם, אולי מישהו עוד יעבור בתשובה, חמלה לצלן.
אז זה מסוכן מאוד. אתם מבינים מה שהולך? אז מי שרוצה באמת דרך ישרה בחיים שלו, אל תלמד מעשיו, כי אתה יודע מה היה לעשיו. בהתחלה הוא בז, ויוכל וישת ויקום וילך, ואיבז שם את הבכורה, עבר על כל חמישה חומשי תורה, אמרו חז"ל, ויוכל וישת ויקום וילך ואיבז, בזל לכל חמישה חומשי תורה, ויצא החוצה וצחק על יעקב. מה בסוף? צוחק מי שצוחק אחרון. הוא צחק על יעקב, איך הוא מכר לו בכורה, נתן לו לזה אנשים על בכורה, שזה משהו שהגיעו לכורה כלום. אבל מה בסוף? ויזעק זעקה גדולה ומרה מאוד. מי ברכה? עשיו בוכה. למה? הוא הפסיד את הבכורה. אז הוא הפסיד גם את הברכה, אותיות ברכה, הבכורה, הפסדת הכל. הנה, בבקשה. תוצאות הביזוי והצחוק והעיתול וכל מה שאתה רוצה. בוא נראה בסוף מה יהיה התוצאות. עבודה היום, יעקב מבוזה. בני התורה זה יעקב. אשתם יושב אוהלים, זה יעקב. יעקב מבוזה. אנחנו מרמס לרגלי כל רגל גסה. מרמס לרגלי התקשורת, מרמס לרגלי השוטרים, מרמס לרגלי החוק, מרמס לרגלי הצחוק, מי שאתה רוצה, דתיים, הם מפיצי מחלות. מי הביא את הקורונה? חרדים. איפה הבאתי את זה? מה העירייה? מה זה? איפה זה בא? מה זה קשור אלינו? לא, היה להם הרבה... מה הקשר? אז אנחנו מפיצי מחלות. לשוטרים מותר להרביץ לנו ואסור להרביץ לאף אחד. הם מפוצצים חרדים ברמות שאין דברים כאלה, הם יראו ליד חילוני בלי מסכה, ויגידו, קח מסכה, במקרה הכי גרוע. ובמקרים אחרים אפילו לא מתייחס, הוא עובר. כלום. חרדים הם מפוצצים מכות לילדים, לנשים, לזקנים, לזקנות. לא להאמין, לראות את התמונות זה פשוט לא להאמין. מה זה? כי אנחנו מבוזים. רבותיי, יעקב גם היה מבוזה על ידי עשיו. עם רוחכם, שונאיכם, מנדיכם, בסדר. אבל על זה נאמר, צוחק מי שצורך ככה. בואו נראה מה יהיה באחרית הימים. זה כואב. אם מישהו חושב חלילה לרגע שאנחנו שמחים לעד ווואלה נראה מה יקרה להם, זה ממש לא כך. אנחנו מחפשים לחזק כל יהודי ויש לנו צער על כל יהודי, כי כל יהודי הוא חלק מהשכינה הקדושה. יש לי צער על כל יהודי ואני מתפלל על כל אחד שיחזור בתשובה, על הכי רחוק. הלוואי שיזכה להכיר באמת, כי תכלס גם בעצמו הוא טועה. יטעו אותו גם זה. אתם יודעים, אני אומר לכם יותר מזה, אפילו אלה שמשחקים ביהודים באים, אל תחשבו שהם מאמינים במה שהם אומרים. זה לחץ חברתי, זה לא נעים, זה כסף טוב, זה מעמד, זה קריירה, זה רייטינג, זה... בתוך ליבו, אני מאמין שהוא נשרח. אני לא אשכח את אותו אחד, מי זה היה? ואתם תעזרו לי. זה אותו אחד שבזמנו בבחירות צחק מרן הרב עובדיה, ואחרי זה ביקש סליחה, ואתם זוכרים את זה? לחצו עליו. ואחרי זה הוא בכה, כי הוא מבין את הטעות שלו. עם מי הוא מתעסק? עם מי אתה משחק? עם גדולי תורה? אל תיגעו בדושים במשיחיו ובאל תראו. הגמרא אומרת, משיחיו אלו התינוקות של בית רבן ובאל תראו זה גדולי דור, תלמידי חכמים, איתה אתה משחק? מה, אתה נוגע באש? אתה רוצה לו להישרף? מה אתה עושה? מה אתה עושה צחוק? מספר תורה? תלמיד חכם זה ספר תורה חי. לוקחים דברים הכי רציניים, צוחקים בתוך... יהודים באים על משה רבנו ועל מרדכי יהודי, על אליהו הנביא. בואי נא, תגיד לי, אתם נפלתם על השכל שלכם? מה קרה לכם? אבל יש להם קו שהם מונחים על ידי גויים, תדעו לכם, זה, הייתי, ישבנו על זה. הם מונחים על ידי גויים ששילמים עליהם איזה ים כסף. זה לא ליצנות שבצבא הישראלי שלנו, צבא ההגנה לישראל. מדברים על כספים ייחודיים לישיבות. מה הם נותנים לישיבות? אנשים חושבים שישיבות, בואי נעברך מקבל. אתם רוצים לשמוע ליצני הדור? יום אחד, הייתה כתבה, לא להאמין, כתבה בעיתון, כתבה שקרית, וכולם בולעים את זה. אברך מקבל לחודש פסקורת בזמנו, אני אומר לכם לפני איזה 5 שנים, 7,000 שקל. זה רק כתבו בעיתון. 7,700 לא מקבל. המדינה משלמת נכון להם לאברך 300 שקל. מה? 7,000? אז אחד אמר לי, מה, כן, אברכים מקבלים 7,000 וזה. אמרתי, טוב. אמרתי, תכף תראה איך הוא בעצמו סותר את עצמו. אני ככה אוהב לעשות לאנשים. העברתי נושא, אמרתי לו, מה דעתך שהבן שלך ילמד תורה, יהיה בישיבה, יהיה באברך כולל? מה, אתה משוגע? אמרתי לו, למה? ממה הוא התפרנס? אמרתי לו, התפרנס, 7,000 שקל בחודש. הוא בעצמו לא מאמין מה שהוא אומר, אבל זה כיף, זה ניצח כזה, זה טיר, זה כיף, זה
אמרתי לו, אם הם מקבלים 7,000 שקל בחודש, הייתי רואה כל החילונים באים לכולל. 7,000, באים ויושבים, כולם לא באים. איזה 7,000? הברכים מתפרנסים, מסכורים של 1,200 שקל בחודש, מה פרנסים? אתה מדבר על שטויות. וזה אחרי שהישיבה משלימה להם, שעושים כסף מנדיבים כדי לעזור להם. המדינה נותנת 300 והוא צריך להשלים את השעה? על מה אתה מקשקש? אנשים פולעים, כל מה שאני אומר. מה השבע האלה? בוא, תביא לי שבע, מה אני בא? איפה השבע? זה לא להאמין. רציתי להתקשר להוא שאמר 7,000 ולצבוע ממנו על כל השנים. חסר לי, קיבלתי פחות בהרבה. שתשלים לי 7,000 רטרואקטיבית, אני רוצה חזרה את כל הכסף. 7,000. אתם מבינים? ואנשים פונים את כל השטויות האלה, לצערי אותו. יש כאלה? חושבים שעיתון זה גמרא. מה קרה לך? מפורש היה כתוב בעיתון. מה מפורש? מה זה גמרא? מה זה מרשה? מה מפורש? מי כתב את זה? מי עומד אחרי הכתבה? איזה אינטרסנט, איזה אחד ששונא דתיים, אז נוח לו לכתוב איזה כתבה שקרית. על מי אתה מאמין? מי עומד מאחורי הכתבה בטלוויזיה? מה קרה לך? אמרו מפורש בטלוויזיה. מי אמר? מה הם אומרים? מי האנשים האלה? מה המגמה שלהם? מה המניעים שלהם? אתה מאמין? זה לא להאמין, רבותיך, אנשים הולכים ממש תנועת העדר. כמו כולם. מה אתה, בדקת את זה, את הנתונים, ישבת, לראות. אף אחד לא בודק. אמרו, זהו, נגמר, הלכה למשה מסיני. וכשרב אומר משהו, מי אמר? בטלוויזיה אומרים, ישר מאמין. מי אמר? רגע, יש לו שאלות. עליהם אין להם שאלות, הם בונים את הכל. מה זה? איזה מין דבר זה? התורה שלך, אבא שלך, סבא של סבא שלך נשרף על התורה הזאת. הוא נשרף בשביל לשמור שבת, הוא קפץ לאש בשביל זה. ואתה מזלזל בשבת ומאמין לליצנים האלה, תגיד, אתם רציניים? אני לא מבין את הדברים האלה, אני עוצר לפעמים, אני אומר, בונו של עולם, לאן לקחו אותם? אדריכה! ברוך אתה, אדוני. הכל אבל מה לעשות? זו כוחה של ליצנות. נדמה לכם ליצנות יש כוח גדול. כוח גדול ומסוגלת לדחות אפילו מעל תוכחות. יש לזה כוח. הלב של האדם נמשך לליצנות. ירד כל האוויר, נגמר. נכון הוא לליצים שפטים? עבודה מי שליצן נכון הוא שפטים, הוא צריך לקבל מהקדוש ברוך הוא מכות שלא עובר אותו. אבל הוא לא יכול לקבל תוכחה, הוא בכל דבר, בכל דבר רציני, הוא לוקח בצחוק. כל דבר רציני הוא עושה איזה ליצנות. וזה מה שקרה עם עשיו, וזה מה שקרה עם כל תלמידי עשיו לכל דורותיהם, וזה מה שיקרה גם עם כל אותם תלמידים, אם לא יתקנו את מעשה. מי שמתקן את מעשה וחוזר בתשובה, אתם יודעים, הרב אורי זוהר, איזה לץ היה פעם. ואתם יודעים היום, תהפוך את המילה לץ, תראה איזה צל גדול יש לאיש הזה. איזה צל של תורה, כיף, אילן אילן, הגמרא אומרת, שהיה אדם אחד פעם היה הולך במדבר, והיה צמא, והיה רעב, ורוצה קצת צד, ומשתגע. פתאום הוא רואה איזה אילן גדול. וואו, הוא תפס צד, הוא רואה שעליו פירות. איזה פירות, השתבר שלו, ומתחתיו עמד של מים עוברת. אכל מהפירות, שתה מהמים, ושכב בצינו של האילן. מה הוא אמר אחרי שהוא קם משם? הוא אומר לעץ ככה, אילן, אילן. עץ, עץ, במה עבריך? אם אני אברך לך שיהיה לך פירות מתוקים, פירותיך מתוקים. שיהיה צלך נאה, יש צלך נאה. שתי אמת המים עוברת תחתיך, עוברת המים תחתיך. מה? אלא, יהי רצון. זה מה אני אברך אותך? שכל פירות שיצאו ממך יהיו כמותך. הלוואי שכל הפירות יהיו כמוך. שכל פרי שיצא ממך יהיה לו צל טוב, ופירות מתוקים, ואמת המים תעבור תחתיך. צל. רבותיי, צל ביום חם. כולם מבינים כמה הוא דבר נצרח, כמה הוא דבר מענג, כמה הוא דבר... וואו, תודה לשם, קצת צל, וואי, נשרף לי המוח. היום, רבותיי, זה ימים של שמש קודחת. שמש קודחת. למה אני קורא לזה שמש? כי אני לא יודע לקרוא לזה, אני יודע מה חזל קראו לזה. כתוב בפסוק, אל תראו לי שאני שחרחורת, ששזפת נהיה שמש. כך כתוב בשיר השירים. מה זה? מה זה הפסוק הזה? אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפת נהיה שמש. אומר המדרש, עם ישראל אומרים לגויים, תראו, אנחנו שחורים. אז אתם אומרים, בואי, היינו מלוכלכים גם בעבירות. אבל עם ישראל אומרים, אל תראו לי שאני שחרחורת. יש, בן אדם נולד, שחור, קושי. הוא נולד כזה. אפשר להחליף את הקושי בצבע אחר? לא יעזור.
כמו שהלבן לא יכול להיות כושי, גם כושי יכול להיות לבן. יהפוך כושי עורו, לא יכול. נשאר, הוא שחור, הוא נשאר שחור. זה ככה, זה הטבע, ככה ברא אותו השם. רבותיי, אי אפשר להפוך אותו. אבל אדם, שאני אשאל אתכם שאלה, מציל, עובד בחוף, הוא בטבעו, צבע עור נורמלי. עובד בחוף, אתה רואה את המציל, נהיה חציל. קיבל צבע שחור. שאל אתכם שאלה. תשאיר את המציל הזה כל תקופת החורף בבית, מה נהיה ממנו? חוזר להיות לבן. למה? כי הפיגמנט של האור שלו הוא לא צבע שחור, הוא רגיל, רק הוא שחר מהשמש. אל תראו לי שאני שחור, אתם אומרים עם ישראל לאומות. אתם דומים לקושים. בטבע שלכם אתם גויים אסוואד, שחורים, רעים. אבל אני שחרחורת ממה ששזפתני השמש, השמש השחירה אותי. מי זה השמש? אומרים הרב מדרש, השמש זה אומות העולם. אתם קלקלתם אותנו. אנחנו התקלקלנו מהמעשים שלכם, מהטלוויזיה שאתם המצאתם, מהאינטרנט שאתם המצאתם, מכל התינופת שאתם המצאתם, הספורט והכדורגל, זה הכל בא מגויים. רבותיי, לעם ישראל אין את הדברים הללו. עם ישראל אמונים על בתי כנסיות ובתי מדרשות. עם ישראל לא היה משעמם להם, מה פעם קוראים עם הספר? עד היום כולם קוראים לנו עם הספר, עם החכם מכולם. כולם יודעים, עם ישראל, זה עם המחשבה. אמרתי לכם, סיפרתי את זה שמה שאמרנו שוב. היה לי חבר, עליו השלום, רבי אהרון בן מנורה אורה, תהיה נשמתו צורות זרוע חיים. הוא היה בעל תשובה גדול. הוא היה מסתובב עם כל האומנים, עם אושיק לוי ועם אביטור, עם כל הוא מסתובב. הוא היה עובד איתם, הוא היה מנגן. אז הוא סיפר לי שיום אחד, אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא היה גם עובד בהובלות. היה בן אדם חסון, עובד בהובלות, אדם חזק. אז הוא מספר לי שום אחד הגיע אליו ערבי הביתה, הוא היה צריך לשבור לו כאיזה קיר בבית ולבנות לו שם. אז הערבי הביא פטיש 5 קילו, אתם ערבי שוש, לוקח את זה, פעם נותן אחד חצי קיר נפל. אבל הסתכלתי עליו, אמרתי, וואלה, תראה איזה קל, הקיר נופל. אמרתי, נותן לי רגע, לקחתי, אני רואה את הקיר, לא זז. הוא אומר, אני רואה את הערבי, צוחק. אומר, וואלה, אתה מדגדג לו. ככה הוא אומר, ככה הערבי אמר לי. אומר לי, אומר הערבי אמר לי, תן לי, אומר נתן, אחד כל הקיר נפל. אומר, עשיתי ככה. אומר לו, הערבי, הדחדיד, תקשיב טוב, יא אחוי, עם הכוח הערבי והמוח היהודי, אנחנו נכבוש כל העולם כולו. אבל זה הכוח שלנו לא שווה כלום, היהודי, יש לו שכל. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם, הרבה זמן סיפרתי לכם את זה, אספר לכם את זה היום. היה פעם, זה ערבי אחד, אחרי המלחמה שהיהודים ניצחו, בא ערבי ליהודי, אומר לו, والله انت حياب لي لمده تيتسوت الخير يا اخوي اخ يا ولدي احنا حبايرين אבל איך זה יכול להיות שאתם מנצחים במלחמות שלכם ואנחנו לא? אמר לו, זה יהודי, זה בגלל האינטליגנציה. ما شو هذا אינטליגנציה? לא אינטליגנציה. ما شو هذا אינטליגנציה? לא אינטליגנציה. אמר לו, מה זה? אומר, בוא נראה לך. היה שם גזע עץ כרות. היהודי רוצה, אמר לו, אתה רוצה לראות מה זה אינטליגנציה של יהודי? אני אראה לך. הנה, אני שם את היד שלי פה, וואלה, תן פה בוקס הכי חזק שאתה יכול. אומר לו, בואלה, אני רוצה לך את היד. אומר לו, מה אכפת לך? וואלה, אנחנו חברים, חרם, לא יפה. אומר לך, תן לי בוקס, מה אתה רוצה? אתה פתוח? הוא לא פתוח. ההוא הערבי לוקח פור, ואם אני נותן באמת בוקס, זה עושה את היד פיתה. איך שהוא בא לתת בוקס, אני מוציא את היד, והוא בתוך העץ, אהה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 
תראה, מה הסוד שלהם? אמרו להם, וואלה אינטליגנציה. עכשיו וואלה אינטליגנציה, אינטליגנציה. אינטליגנציה! מה זה אינטליגנציה? בואו אני אראה לכם. חיפש עץ, לא מצא. תן לי בוא. הוא הוציא את הגרם, פעם, קיפל אותו. זה אינטליגנציה ערבית. הבנת? חבר'ה, לנו יש שכל. למה? למה ניתן ליהודי שכל? שאתה צריך ללמוד תורה. יהודי נברא ללמוד תורה. קיבלת שכל טוב וכל עושה, קיבלת שכל גדול שאין לאף עם בעולם. כדי שתוכל ללמוד תורה. זה המהות שלך. המהות של יהודי זה לימוד תורה, התחברות לתורה, התחברות למצוות, התחברות לבורא ברא. ובזה אנחנו צחנו את כל העולם. רבותיי, זה היה חנוכה. היוונים היו חזקים, עריות, יש להם פילים מלומדים. הפיל שלהם נלחם. היה להם כלי הנשק הכי טובים אז בעולם. מי בא ללחם איתם? כמה אברכים, אנשים שעובדים בבית פקדה שבחיים שלהם, כהנים לא הולכים למלחמה, לא, אסור להם להתאמה תאומת מת. והכהנים האלה יוצאים למלחמה, אתם שומעים? מעטים באים נגד רבים. איפה זה יכול להיות? יש עם זה היגיון?
רק הם יודעים שאין שום קשר בין מספרים לבין ניצחון. אם השם איתך, אפילו תהיה אחד מול מיליון, כמו אברהם אבינו, הלך למלחמה, הוא ואליעזר לבד לשיטה אחת, וחיסל את כל המלאכים האלה שיש שם מיליון, אם אומר רבי רש"י. היה לוקח חול והיה זורק עליהם, זה היה נפר לאבנים, לבליסטראות ולחיצים, והיה מפוצץ אותם. וכך ניצח. אז אנחנו לא תלויים בכוח כזה או אחר. במסוק אפאצ'י או בטיל לאו, עם ישראל לא תלויים בדברים הללו. אלה ברכב, ואלה בסוסים, ואנחנו, בשם הדברים להזכיר, הם הקרעו אל הבעלו, ואנחנו קמנו, קמנו ונתעודד. זה עם ישראל. זה אנחנו. אותי, זה הכוח. היו הגויים פחדים איתנו פחד מוות. מתי? שאנחנו עוסקים בתורה. הכל כל יעקב, ואין הידיים ידי עשיו. והיה כאשר תריד ופרקתהו לו מעל צוואריך. דע לך, כשאחז ושלום אומר ליצחק לעשיו, שעם ישראל יורדים בתורה, אתה תשלוט בהם. והגויים יודעים את זה היטב, תדעו לכם, יודעים את זה היטב. הם יודעים את זה מצוין. הם יודעים מצוין, הם יודעים בדיוק מה זה עם ישראל. כשזה לא פחדים מאיתנו היום, כי הם יודעים שלא עוסקים בתורה, שאנשים עושים עבירות בר מינן, הם לא פחדים מאיתנו. תדעו לכם, גוי רואי יהודי עוסק בתורה, הוא רועד. גויים פוחדים מתלמידי חכמים, גויים פחדים מגדולי תורה, תדעו לכם, בכל הדורות היו רועדים, היו רועים גדול תורה, רועדים! עד הסידי, היו נשקים את הרגליים. במצרים, בקבר של רבי יעקב אבוחצירא, אתם יודעים איזה שמירה עושים שם המצרים? אתם לא תופסים בכלל. כל מקום שיש קבר של קדוש שלנו, הם רועדים. תראו, קברם של אבות בחברון, הערבים שאומרים, זה טוב, זרו אותם שהם אומרים שזה אבא שלהם וסבא שלהם, בסדר, נכון, הם יצאו מישמעאל. איפה בא הערבי, חדבת פה, ריצף את הבית מדרש הזה. אז הוא מדבר איתי כאילו על התורה. אז הוא אומר, אתה יודע שאברהם אבינו הלך להקריב את ישמעאל לעולה. מה? מי הלך להקריב? את ישמעאל? אמרתי לו, חבל לא הקריב אותו. זה באמת חבל שלא הקריב, זה באמת ברכה לבטלה. אני אגיד, אתה משוגע, איזה ישמעאל, יצחק. לא, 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 תשמעאל. אתם מבינים? זה אומר, בסדר, כל אחד בעל הבית, לוקחים את התורה וכל אחד לוקח אותה לכיוון שלו. מה אתה מבלבל את המוח? אין לאן לברוח מהאמת. ליצנים יש, ליצנים לא יגברו אף פעם. יהיו תמיד. השאלה מי אתה? כמה אתה חכם ללכת אחרי האמת וכמה אתה חכם לדעת לסנן ולדעת לא לתת לאוזנם שלך לשמוע את הליצנים האלה. לא לשמוע ולהגיד שטויות, אסור לשמוע אותם, אסור להקשיב להם, אסור לתת להם במה בכלל. אתה צריך לדעת, לך יש גדולי תורה, חש תלמידי חכמים. שיש רבנים גדולי תורה שבאים ושואבים את כל כוחם מהמקור הגדול ביותר של העולם, זה ספר הספרים, שהספר הזה הוא המפה של בריאת העולם. אז מה אתה, מה אתה, מה אתה, מה, מה, מה יש לנו, מה אנחנו בכלל רואים את השטויות עולם? אנחנו נותנים להם במה, מרכז הבית של היהודי היום זה טלוויזיה. כמו שמרכז הבית שלך זה יהיה ארון ספרי תורה, זה ארון ספרי קודש. אני אומר לכם, אני תמיד אומר את זה, אני מתבייש, אני לפעמים בא לאנשים, הרב בוא תעשה לנו חברת בית, בוא תשים לנו מזוזות. אני מגיע, אני אומר לו, תגיד לי, יש לך פה אולי רגע איזה ספר תנ"ך, אני רוצה לראות משהו? סליחה, אבל אין לנו כאלה ספרים. אז מה יש לך, ברית חדשה? הם מחזיקים ספרים, רבותיי, כל מיני אנציקלופדיות וכל מיני זה של כפירה באלוקים. ספר אחד, תהילים אין לו בבית. סידור אין לו בבית. שום ספר קודש, פשוט לא להאמין. מה, אתה יהודי? הוא נותן במה לכל שטויות של העולם, ספרים בר מינן. בן, אבל התורה שלך אין במה. איך זה ייתכן? איך זה ייתכן? תגידו לי אתם. ילד בר מצווה. דיברנו כרגע, עושה בר מצווה, מילה אחת מהתורה לא אומר בבר מצווה, בדרשת בר מצווה, מדברים קשקושים. בואי נה, מה הולך כאן? מה אתם מתביישים בתורה שלכם? אז מה אתה עושה בר מצווה בכלל? בואו לא נעשה לא בריא, לא בר מצווה, לא יום כיפור. יאללה, נברח מהכל. או כן או לא, מה זה הזיג זיג זיג זוג הזה? אבא שלו מת, הוא פתאום שם כיפה. מה, צריך להרוג את אבא שלך שאתה שם כיפה? אבא שלו מת, פתאום הוא מברך, פתאום הוא אומר קדיש, פתאום... מה העניין? לא הבנתי. מה, כשמתים מכירים את השם? או שזה כן, או שזה לא. בואו נהיה כמו ההודים, נשרוף את הגופות, ונגמר הסרט. אמרתי פעם, בשביל מה? מי שלא מאמין בהשארת הנפש, ולא מאמין שיש העולם הבא, מה אתה צריך את בית קברות? לא חבל על כל השטח הזה. נבנה שם בניינים, נבנה איזה שטחים ענקיים לבתי קברות. בשביל מה? ניקח, שורפים את הגופה, יש קרמטורים, מכניסים בפנים, נשרף, לוקחים קצת אפר, שמים בבקבוק,
אתה שם את זה במטבח, אבא. שחול, אמא, סבא, סבתא. לא צריך לנסוע עד ירושלים לציון, אתה קם בבוקר, אמא, אבא, סבא, סבתא, בוקר טוב, פרע הלכת. אמרתי לך, רק פעם היה בעיה, מסכן, מישהו לקח את הבקבוק הזה בטעות, שם את זה על הביצה, אכל את אבא שלו. אתם מבינים? אנשים אומרים היום, בוא נשרוף את הגופות. נשרוף את הגופות, זה אומר, אתה לא מאמין בשבת, מה אתה הולך לקבר ועושה השכבה, ואומר קדיש, ועושה... תגיד לי, מה? לא, לא, אני לא מאמין בתחילת את המתים, אני לא מאמין בבא. אז עם מי אתה מדבר? אתה חולה נפש. אבא, שלום, אבא, בזמן ביקרתי אותך. אתה תבקר אותו, כנס בפנים. תגיד לי, אתה סתום? או שאתה מאמין, שאתה לא מאמין. חרדה, ואני לא אשכח את זה, את הדבר הכי מצחיק שהיה בעולם אי פעם. כל השמאלנים, כל השמאלנים, אלה שבכלל אומרים שהם לא מאמינים בכלום. אתם יודעים מה הם אמרו? שיצחק רבין המנוח נרצח, אתם יודעים מה הם אמרו? הדליקו נר ליצחק רבין. על החבל לנרון. כאילו, מה זה יעשה? מה רבין יקום? אתם לא מאמינים בהשארת הנפש. חלקו נרות, אתם יודעים איזה מספרים משונים? אתם צעירים פה. אני זוכר, לא אשכח את הלילה הזה, את אותו מוצאי שבת שיצחק רבין נפטר, שהרב עובדיה באמצע השיעור אמר, רבותיי, בואו נגיד תהילים. ראש הממשלה נפגע. והרב עצר את השיעור ואמרנו תהילים. אחרי זה אמרו שהוא מת. אבל, אתם יודעים איזה בלגן היה פה במדינה, אתם לא מבינים איזה עליהום היה פה. מה, אתם לא מבינים מה שהלך, מביא. והדליקו נר ליצחק רבין. מה אתה מדליק נר? אתה מאמין בנרות? מה אתה עושה? כל החיים שלו מלאים סתירות. מצד אחד הוא מוכר את הבחורה וצוחק, מצד שני שסבא שלו ושבא שלו מברך ובוכה. וואלה, תגיד לי, אתה סגור על עצמך? אתה יודע מה אתה רוצה מהזמן? אתה משוגע לגמרי. רבותיי, אנשים חיים כמו מטורפים. מצד אחד הוא נהיה הכי, הכי קיצוני, אבא שלו נפטר, זוז, שתוק, תברך, זה, קדיש! ופתאום הוא בשבת אחרי התחלל שם, תגיד, אתה רציני, בואי נעקול את הקן שלך במוח, לא זזו לך כמה רעיתים בפנים, הכל טוב. רבותיי, זה ליצנות. מי שאדם רציני, הולך ישר עד הסוף. או כן, או לא. וזה מה שאליהו הנביא אמר להם, לנביא הבעל, לעם ישראל שהולכים אחרי הבעל. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. ואם אדוני הוא האלוהים, לכו אחריו. תחליט רק לאן אתה. אל תזגזג לי, פעם קדוש ברוך הוא, פעם פה, אל תשגע את המוח, אל תהיה ליצן. יהיה אמיתי. רבותיי, תדעו לכם, אני אומר לכם, במה שאמרתי היום, מקופלת כל התורה כולה. האמינו לי. אם הייתי מסוגל את הדברים האלה שאמרתי כאן, שכל עם ישראל ישמע בטלוויזיה היום, אני מאמין שלהרבה אנשים אני אתהפך הקופסה. הרבה. כי היו באמת מבינים, הם רואים את עצמם, הם צוחקים, בוא נעדים. איך אמר לי פעם מישהו, בוד הרב, אתה, אמרתי, אוקיי, תגיד לי, אתה למדת משחק בבימה? לא, לא, אני לא יודע מה זה בימה, אני יודע, ואתה במותם אותי דרוך, אני יודע מה זה בימה. אני יודע מה זה בימבה, אני יודע, בימה, לא יודע, אני לא משחק. אומר לו, אני אגיד לך, אתה הרמומי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה עושה צחוק, אבל מתחת לחגורה, אתה מכניס לנו את הפצצה לתוך הבטן. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, זה הרעיון. תצחק על עצמך, תראה כמה אתה נורמלי. אני רוצה לתת לך לחוש כמה אתה משקר את עצמך. רבותיי, אנחנו משקרים את עצמנו. מי שאמיתי, רואה אמת. תלך איתה, באמת, שתהיה קשה ככל שתהיה, אבל היא אמת. אין מה לעשות. בואו עולם יהיה איתנו. אני רצה שבאמת נזכר רבותיי לפתוח את העיניים ולהתרחק מכל הרמאים האלה ולא לתת להם במה ולא להכניס אותם לאוזניים שלנו ולא לעיניים שלנו. הם לא דוגמה בשבילנו ולא מורים בשבילנו. אלה אנשים שרוצים ברע שלכם, תדעו. הם רוצים ברע שלכם. אם יש מישהו שרוצה בטוב שלך זה גדולי תורה. מרן הרב עובדיה היה בוכה שאתה תצליח, היה בוכה על החיילים, היה בוכה על, על, על האומללים, היה עוזר לאלמנות, כל מוחו היה לעזור לעם ישראל. והאחרים, השם יעזור לנו. כל אחד ידע. תבחר לעצמך את הדרך הישרה והנכונה שתוביל אותך באמת למה שנקרא לחוף מבטחים. החוף המבטחים הזה, כמו שכותב הרמח"ל, זה העולם הבא. כן עצמך בפרוזדור, כדי שתיכנס לתוך. מה יעדכן? סדר את עצמך. אל תלך אחרי כל משב רוח, כל איזה פטריה שקמה. עזוב, עזוב, עזוב. הולך בדרך ישרה, הולך בתום, הולך בטח. בואו נביא איתנו, נזכה לקרוב לגאולה, ותתפלל שלמה. אמן, כן, יהי רצון.